מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, פלי, ממשיכים ברזידנט, קדימה סטארט, אנחנו באיזשהו מכרה שם, צריך עכשיו לחפש דינמית, זה ראיתי. פרי דאונלוד. אחר כך אני יורד את זה. לא יודע מה זה אחרת, זה תאמת. זה נראה לי סתם איזה משהו, זה לא איזה תוספת לאיזה שלב חדש או משהו כזה, סתם נראה לי חרטה כזה. פה, אני פה, ליאון פה, הבחור צ'יק פה, הספרדי איתי, יש לו גם נשק שזה טוב, זאת אומרת שהכל בסדר. כמה כדורים יש לי? 33 כדורים פה, שאטגן לא יודע אם צריך, רימון אחד, ופה מה יש? פה מה יש? מה יש לי? שתיים כאלה לא מספיק, יש לי שתי רימונים גדולים. כאלה סקיות יש לי מלא, אבל אין לי את ההפקת שריפה. יכול להיות שאני צריך לקנות הפקת שריפה מהבחור. כן, כן. מה יש לעשות עוד? לראות? לא צריך לקפוץ ויתחיל כל הבלגן, נכון? עדיף שאני אעשה כבר מעכשיו בלגן, ככה אני אדע כמה הם פה, כי יבואו בטח מיליון. הנה דינמית אחד פה אני רואה. אפשר לעשות את זה בשקט, אפשר לעשות את זה ברעש. רוב הסיכויים שאני אעשה את זה ברעש, כי זה הכי טוב. ויאללה, בוא נתחיל. לרדת למטה או... מה? אני מפחד שיהיה פה מלא אנשים. לסקורטר, אסטר קוסר. הנה מתחיל הבלגן. הנה מתחיל הבא, אחד מת. רק שלא יהפוך לעץ... אוי, זה בסה, על דודה שלה. טוב, זה פצוע, זה לא קריטי. מי יש עוד? אין מצב שהם כל כך קצת פה. יש שטויות אלה. טוב, יאללה, בקיצור, על החיים ועל המוות. מקווה שהוא יורד איתי, נכון? יופי. חבר'ה, כולם נרוץ אחריי. לחבית. כולם עם דינמיק? הוא גם המסור פה. יופי, אין מוצא. קטלני. דינמיק פה, זוז, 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 מטומטם. רק מני. וואו, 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 מה קורה פה? אה, הוא איתי פה? איפה זה עם ה... אוב מאוד. זו, זו, זה מטומטם! אכלתי אותם. תרח כמנו, יא חמור. תן לו, תן לו. מסתכל עליו. הם באים ובאים, באים ובאים. מהר, מהר, רימון, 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 רימון. טוב מאוד. זהו זה מני, תן לו. איזה דודה שלו. רימון, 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 רימון. איי, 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 וואו, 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 חיים, חיים, חיים דחוף. חיים דחוף. זה? אין ברירה. יש לי דג? רגע, אני אקח את הירוק, לך לדע אולי פה איזה צהוב או משהו. זה בקושי נותן, יאללה, זה בסה, טוב. אין ברירה. אלה עם הרימונים, עם הרימונים, דודה שלהם. רוץ, ליאון. הכלבה הזאת.
אתה באמת? עוד אחד כזה, אתה רציני? זאתי, וואו. תעשה לה, תעשה לה משהו. טוב, הנה, תן לה. מה זה? וואו. ידעתי שיהיה משהו מסריח. בוא נגיד ככה, לאט לאט, אין מצב שהיית עושה את כל זה. אין מצב שהיית עושה את זה ככה לאט לאט, בשקט. או שכן. בוא נאסוף קודם כל את כל הדברים זוז. הוא עזר לי חצי קלאץ', הוא עזר לי חצי קלאץ', בקושי הוא עזר. בקושי. אבל בסדר, עשה משהו לפחות. צריך להוריד את הגשר איכשהו. כן, יש פה כל מיני דברים, הנה את הדברים האלה, אתה צריך לשלוח להפיל את זה עליהם וכל הדברים האלה. עוד פעם, שאתה במצב כזה של לחץ, אתה לא שם לב לכל הדברים האלה. אי אפשר לשים לב לכל הדברים האלה. כשאתה במצב כזה קריטי, אי אפשר לשים לב לכל הדברים האלה, זה בלתי אפשר. טוב, אופה, יש פה מלא יהלומים. צריך להסתובב פה לאסוף את כל היהלומים, חכה רגע. יש לי יהלום פה מעליי, למעלה איפשהו. הנה אחד. יהלום אחד. זה תיקח. שיריון, הורידו לי הכל לכלבים האלה, פשוט הורידו לי הכל. רוב הסיכויים שיבואו עוד, מה זה שם למעלה? איפה זה? זה המקום שאני צריך להגיע למעלה. יש פה דלת, מה זה הדלת הזאת? סגור, באמת. הקפוצ'ינו. לפה צריך ללכת, אתה צריך להיכנס לכאן. שבו מישהו? אופה, עוד אחד. צריך איכשהו להוריד את הגשר. איך שאני מבין את זה. צריך איכשהו להוריד את הגשר. זה. אני אעשה עם זה ביחד. זה נותן לך חיים יותר גדולים. מה לעשות? מה אני יכול לעשות? אין לי צהובים, אין לי כלום. לא מבין פה צהובים, לא מבין פה כלום. הנה, ברגע שתוריד את החרט הזה, יתחיל כל הבלגן. עוד פעם. מי זורק? מישהו זרק דינמית, נשבע לך. עוד פעם החרטות האלה, לא צריך את כל זה. אני לא צריך את כל זה, יש לי מלא כאלה. נזרוק. אני יכול לחבר את זה גם? רגע, חכה, זה תעשה, אוקיי, בוא נחבר את זה. אופה צהוב, מצוין, זה טוב, זה טוב, זה רגע, חכה. יש שם מישהו שזרק דינמיטים, אני צריך לחסד אותו. זה, לעשות את זה. עוד פעם נעוק מנהל, תודה שלי. מי זה פה זורק דינמיט? מה באת לפה? תודה שלי. תן לי כבר לצאת מפה. החיים שנייה לפניק, אמא שלהם. ממשיכים לעבוד, לא עשיתי כלום, לא פתחתי את החרטה הזה בכלל, ותראה הם באים בלי סוף. לא פתרתי את הגשר המזוין הזה, הם כבר באים. מה יקרה שנפתח?
בוא. הזין הזה שזורק דברים האלה, אבא שלך תתפוצץ. מה, הגשר פתוח? יוף. יאללה, יאללה, יאללה. תן לה, תן לה, תן לה, תן לה. זה, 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 זה. הלך הסכין, טוב מאוד. אין לי מקום. זה. מה? מה? מה אתה לחוץ? מה אתה לחוץ? דינמיט, כן. טוב. מה זה? פה? פה? ופה שעון, טוב מאוד. שעון זה טוב. מה עוד יש לי פה ששכחתי? יש לי פה כסף ששכחתי. בוא נלך ניקח עכשיו. באמת אתה חייב מלא דברים בשביל לשדרג את הנשקים וכל החרטות האלה. מה עוד שכחתי פה? זהו נראה לי, לא? תן לי רגע לעשות פה סריקה. לא, הכל בסדר פה. אין פה פחיות שצריך לשבור, אין פה שום דבר שצריך לשבור. הכל סבבה, לא שכחתי פה כלום. טוב, זהו, צריך להתחפף מפה עכשיו. צריך להתחפף לשים את הדינמיט. נקפוץ פה, הופה. יאללה, בוא נשים את הדינמיט, דינמיט. ונפוצץ את השטח שם. פה אתה צריך לשים. זה מה זה למטה? איך אני מגיע לפה? איפה אני? זה מה זה המקום? זה המקום ששכחתי. שהיה את הדפוק הזה שהתרוצץ אחרי. יכול להיות שכן היה אפשר להרוג אותו, אבל עוד פעם. זוז! זה חכם, לא בא איתי, אה? לא בא לשם, ידעת שיהיה פיצוץ. מזל שעמדתי פה, אני רציתי לעמוד שם, נשבע לך. ראיתי אותו עומד פה, אז אמרתי בוא נעמוד לידו. רציתי לעמוד כאן. ואם הייתי עומד פה, הייתי מקבל פיצוץ. איזה ריסרצ'ר, איזה... מה אתה מאמין לו, ליאון? מה אתה מאמין לו? הוא מחרטט אותך, איזה ריס, כן, עם נשק מסתובב. הוא יודע לראות, הוא יודע כלום. לא רוצה את זה כבר, יש לי מלא כאלה. כדורים. שבע יש לי, אני יכול לחבר משהו? שיהיה לי מלא נשקים שזה, למה לא? זה לזה, זה לנשק הזה. 300 ומשהו כדורים, זה מצוין. יתחילו כל הבוסים וכל הנגלות של הזומבים, אז יהיה טוב. אני צריך עוד להרים אותו קצת, שיהיה יותר חזק ופשוט יהיה מצוין. אני צריך ללכת לכאן, ופה מה יש? אז הייתי פה, ופה מפה באתי, פה הייתי בקיצור, זהו. אחריך? אתה כזה ג'נטלמן. וואו וואו וואו, מה זה? תן לי יד, הנה חמור אחד. תוציא אותי מפה. וואו וואו.
זה הגדול הזה. איך אני אמור להרוג אותו עכשיו? אני צריך טילים. עוד אחד! שתיים! איזה הגזמות! מה אני אמור לעשות איתם? תטפל בהם, באמא שלך. יופי, יופי, כן, תטפל בכולם. בכולם תטפל, אני סומך בך, אני סומך עליך, סומך עליך, סומך עליך. הנה, לפה אתה צריך את זה, אתה רואה? מה אני אמור לעשות איתם? אולי צריך לפתוח משהו? מה זה? או, יצא לו, יצא לו, יצא לו, יצא לו. וואו, וואו. אני עוד שמת. יש איזה משהו לעלות למעלה? רגע, פוסט, פוסט. פוסט, פוסט, פוסט. יש לי רימונים, משתמש ברימונים? מה זה הידית הזאת, לבנתי? זה פותח את החרטה הזה בשביל להפיל אותו או מה? איך אתה פה? אחד מת. סכינו שנשבר. צריך שהוא יעמוד פה כאילו, ואז לפתוח את החרטה זה נראה לי, אני מבין. דודה של הארס. הם חכמים, הם חכמים, הם יודעים מאיזה. הם חכמים, יודעים שלא לעמוד פה. בוא, בוא, יא כלב, בוא. זוז, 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 איך אתה פוגע בי ככה? איך אתה פוגע בי ככה? איך, איך, מן האבא שלך? יש לי חיים? יש לי את זה. אשתמש בזה, מה אני יכול לעשות? למה דווקא אותי אבל? אני שם חיים, אתה רואה שאני שם חיים? למה אתה פוגע בי? אתה רציני? תן לקום, תן לקום, אתה דבר. הוא לא נותן לקום. בזבז לי את כל החיים, הנה, אבא שלי. הוא בזבז לי את כל החיים, מה זה הפיצוצים האלה? חץ, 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 חץ. אי אפשר, אפשר, הוא זז כל שנייה, מה? לפה, ליאון! איזה מציק! נו, שזרוק, מה? מה אוויר? מה אתה רוצה? מה הוא רוצה? מה אתה רוצה? אני לא מבין. מה, אני צריך לפגוע בזה עכשיו? איפה זה? אני צריך חיים דחוף. נגמר העסקים, מצוין. אני צריך חיים.
אין לי חיים. אין לי חיים, מכה אחת ואני מת. תביא חיים. אין לי חיים. רוץ, ליאון, רוץ, ליאון, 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 ליאון. נו, איפה הדינמית המזוינת שלך כבר? יופי, יופי, יופי. נו, אני פה. אי אפשר, זה לא הורג אותו. טוב מאוד, שים לו, שים לו. עכשיו אני הולך לפרק אותו עם הרימונים. עכשיו אני הולך לפרק אותו עם הרימונים. תעשה משהו, תעשה משהו. סתם הרימונים לא עושים כלום. למה דווקא עליי? למה דווקא עליי? טוב מאוד. בואו נהם קשים, אחוש שלי, מה זה זה? זה הגזמות, איזה הגזמות, יאללה. היה לי 300 כדורים, 300 כדורים, נרשר 70 ומשהו. איזה הגזמות, יאללה, אוף. כדורים של שטגן אפשר, אי אפשר לעשות כדורים של שטגן, אי אפשר לעשות כלום. חכה שנייה, צריך לקחת פה משהו. זה לא עובד הדבר הזה, זה לא עובד. יכול להיות שעם פלאש היית צריך להעמם אותו כאילו עם הפלאש ואז לעשות את זה, אבל אין לי פלאש. מה שכחתי? או יהלום? ו... שם יש מרימון. איפה? איפה הרימון? מה? אתה מסתלבט? אין. אוקיי, מה יש לי? עוד 5 רק יש לי כאלה. צריך 6. אה, זה בסה, תראה כמה כדורים הלכו לי, הכל הלך, הכל. שטגן, 2 כדורים, יאללה בוא. סיוט. How's it look? טוב מאוד. בוא. מקווה שיש פה סייב וכל החרטות האלה. They're keeping those things cooped up down here too. The underground here is sacred to them.
see, this is where they discovered Las Plagas. Pogilus? Inside ancient deposits of ember. Of course they did. אין יעלומים, משהו? כל הצבעים בקושי נופלים, נופלים מלא ירוקים, נופלים מלא זה, אבל אין, נו, אי אפשר לחבר את ה... את הפרחים כביכול, בשביל לקבל עוד חיים, זה מה זה שטויות אלה? חכה, חכה, איפה אתה רץ? צריך לעשות סייב, רגע, איפה אתה רץ? איפה אתה רץ? בחיית. כמה זמן עבר? 31 דקות. מה, צריך להתקדם עוד? בואו נתקדם עוד למשימה הזאת, נראה מה. סירה? לא, עכשיו תצטרך לראות באנשים, אני רואה, הנה, יש לי את נשק בלי סוף. אני צריך לראות באנשים, יש לי נשק בלי סוף. עכשיו יתחיל כל הבלגן. מה, לאן? איזה מטורף. מה, לאן? איך נפה? אוהו. כן, עם כל העמודים האלה עכשיו תתחיל לפגוע בהם. נו! וואי, איזה מזל. תתאים את הנשק המזוין הזה עכשיו. תדאג, אל תדאג. טעות? זה רק דינמית עכשיו. תראה בו, ליאון. וואו. מה איפה הסוף? צריך לסיים. יאללה. תראה מה עשינו, כל זה עברנו? מה הקטע אם אני צריך להגיע לפה? איך הגעתי לפה? טוב, זהו בקיצור, נראה לי עד לכאן. את זה נמשיך בהמשך? את זה נמשיך בהמשך, מקווה שזה יתחיל לי מפה ולא מ... משהו מפחיד קורה, נשבע לך משהו מפחיד קורה שם. נתראה, ויאללה בא. או שעזוב, חכה שנייה, מה שם? 34, אני אעלה לפה, לא יודע. כי אני מפחד שזה עוד פעם יתחיל לי עכשיו מה... מהחרט הזה, בעיקרון זה עשה סייב. מי זה מאחוריי? הוא לא מטפל באנשים? למה אתה לא רואה בהם? אה,
acerques. ¡Ahí! ¡Mi cuerpo! Out of the way. למה הוא לא יורה בהם, אני לא מבין. איפה זה? שש מתוך שש עשרה, יש לי עוד מלא. יש מלא שפספסתי, זה בטוח. יהלום יש פה אפילו. אופה, פרחים, איפה? הנה. קד, מצוין. ואיפה הפרח? זה, תשים עם זה ביחד כבר. בוא נגיע לפה וזהו נראה לי. הדורים ישר גם טוב מאוד. זה עוד נסיעה עכשיו, או... נעשה עוד נסיעה. כן, לאון, גם אני לא אוהב את זה, תאמין לי. תאמין לי, גם אני לא אוהב את זה. עוד נסיעה אחת לא יזיק. זה עשה סייב מקסימום אם... אם... נפסלים פה, אז פשוט נתחיל פעם הבא. מה? במרחק כזה הם לא יפגעו. באמת? במרחק כזה אתה פוגע? תן לו! מה אני? מתאים בדיוק. איזה מציג זה? אלוהים ישמור. יאללה, נו, תן לי להגיע לזה, פיית. מתאים. דודה שלו. מה אתה רוצה ממני? לך עם פה. יאללה, נו, כמה זמן זה יעבור? יופי, יאללה, נו, תנחית אותי כבר, תראה מה זה, 40 דקות עברו. ארבעים דקות עברו, יאללה, זהו, ציין. מה לעשות? יאללה, סע. זהו, תן לי לסיים פה.
תן פה סייב לסיים, תן פה סייב לסיים. טוב מאוד. זהו בקיצור עד לפה, את זה נראה בהמשך, נתראה ויאללה ביי.